זה מה שאהבת מכל הלימוד שלנו על העונה. זה. תל אביב זה נגבר, זה לא היית יכול לעזוב די, כי הם רחוב שלא יסתימו אותה. מוזיקה זה נגבר, זה לא היית יכול להפסיק לשיר, כי זה לא כיף להתרגש לך. קרן ולידי, טו סטפס, יום אלה. עדיין משתקים מאחר. מנס, טרן. עדיין מעניין תחפך. רמנס. Thank you very much. Tudo bem?